סוף כל יום מוביל אל הבית, שקט אורות עמומים, לפעמים כששוקעת השמש, טוב לי לחבות גם בפנים, בחדרים נשימות קטנות, עיניים עצומות, בחדרים של הלב שלי, שמחות קטנות, שמחות קטנות. ככה אני מבקש, תשמור עלינו פשוטים, בית וסיר על האש, חיבוק שלך, צחוק של ילדים. ככה אני מבקש, תשמור עלינו תמימים, לא להפסיק להתרגש, חיוך שלך, צחוק של ילדים. סבתא וסבא היקרים, אני אוהב אתכם מאוד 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 מאוד. לסבתא וסבא היקרים, שיהיה לכם יום נישואים שמח. אני אוהבת אתכם, ושתצליחו ביחד, ושיהיה לכם הרבה חיים טובים וימים טובים, ושיהיה לכם בהצלחה. אני אוהבת אתכם יאנו. סבא וסבתא, שיהיה לכם מזל טוב, אושר מלא, בריאות, שתהיו ביחד ומאושרים. אני אוהב אתכם. יום נישואים שמח לסבתא וסבא שלי, אני אוהבת אתכם. תשמור עלינו פשוטים, סבתא וסבא שלי, אתם הכי טובים בעולם. בית וסיר על האש, סבתא וסבא, אני אוהב אתכם. חיבוק שלך, צחוק של ילדים. חנניה שלי, בעלי היקר, אני מאמינה שלכל אדם יש את הזיווג שנועד לו משורש נשמתו, ואני זכיתי שאתה הזיווג שלי, הכתף והמשענת שלי, שאוהב אותי ודואג לי והופך אותי למאושרת, מצחיק אותי ולפעמים גם מעצבן אותי. לא יאמן איך עוברות השנים, לחגוג איתך 40 שנות נישואים מרגש אותי ממש. לחיות לצדך כל השנים זו המתנה הכי גדולה שיכולתי לבקש בחיים. עברנו כל כך הרבה דברים יחד וגם צלחנו באומץ משברים. הקמנו משפחה לתפארת, ברוך השם. תודה על מי שאתה עבורי ועבור הילדות, החתנים והנכדים שלנו שהם האושר שלנו. זכינו להתבגר ביחד ושנזכה להזדקן ביחד עד 120, אמן. ושרק בריאות, אושר, שמחה, ברכה ונחת יהיו בביתנו ושנחבר רק טוב לעוד שנים רבות.